התחלתי עם קטע על כדורגל, בוא נסיים עם קטע על כדורגל. שנייה, לפני זה, יש פה חבר'ה שלא אוהבים כדורגל? מי שלא אוהב כדורגל, שייתם כפיים שנייה? יש, בנות הומואים, תקשיבו שנייה, תקשיבו. לא, לא, סתם, אני באמת אוהב כדורגל, אני אנסה קטע לחבר'ה שלא אוהבים כדורגל, בסדר? אני אשיר שיר של אוהדים, מאוד מפורסם אפילו. אם אתם תדעו להמשיך את השיר, למרות שיש פה חבר'ה שלא מבינים כדורגל, סימן שהתיאוריה שלי נכונה. שיר הולך ככה. אלירן שודד. מדהים. מה זה, בוא נעשה אחד יותר קשה, אחד גם לפני הרבה שנים, נעשה נה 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 נה, שמעון גרשון. מדהים. תראה מה זה, אפילו מי שלא מבין בכדורגל, יודע שיש בחור שקוראים לו שמעון גרשון ואימא שלו זונה. מדהים הסיפור הזה. עכשיו, למה זה מדהים? כי הגרשון הזה פרש לפני הרבה שנים. רובכם לא יודעים מזה, איך הוא נראה, איך הוא משחק. אתם מכירים אותו רק מהכללה. יש שחקנים שמכירים רק מהכללה. בואו נראה אם תדעו את זה. יש סלים, טועמה. מדהים. אם כולם יודעים שהוא מחבל, למה פעם אחת לא עצרו אותו? תבדקו אולי זה נכון, תקופה של פיגועים עכשיו. זה הכי קשה שיש לי, אתם יודעים את זה מה שאתם רוצים. יש אבאס וואן. מה זה, אמרת את זה בלחס, זה היה רומנטי נשמה, אבאס וואן. חולה סרטן. אז כן, אני התחלתי בקטע שחלמתי להיות שחקן כדורגל, ובואו נחשוב ביחד איזה ביטחון צריך להיות שחקן כדורגל. בסדר, הרצינות עכשיו. הרי אם בן אדם אחד מקלל אותך, זה לא מזיז לך, אתה מקלל אותו בחזרה והכל נגמר. גם אם 20 אנשים מקללו אותך, לא נורא, אבל שאצטדיון שלם אומר לך שאמא שלך זונה, זה כבר חוכמת ההמונים. אני אומר לכם, עכשיו אני שמעון גרשון שעושה כדורגל, פתאום 30,000 איש אומרים לי שאמא שלי זונה, אני מאמין להם. איפה זה 30,000 איש, לך תריב איתם, אולי הם יודעים משהו שאני לא יודע, מאיפה אני יודע? אני לא אומר לכם שאני מאמין ישר, אני בודק את זה, אני אותו רב חוזר הביתה, חושד באמא שלי. נכנס כזה הביתה, הופה, אמא, סלון חדש, מאיפה הכסף? בטוח שאת לא זונה?